דילמות קבוצתיות וניהול יעיל, שיתוף פעולה, אתיקה ותקשורת. בסרטון הזה נבחן איך ניהול דינמיקות קבוצתיות ושיתוף פעולה משפיעים על העבודה היומיומית, תוך כדי התמקדות על אתיקה, תקשורת וניהול דילמות קבוצתיות. דילמות קבוצתיות הם חלק בלתי נפרד מעבודת צוות. בעבודה שלי נתקלנו במצבים שבהם חברי הצוות לא הסכימו על הדרך בה נבצע משימות. זה יצר מתח וחוסר שיתוף פעולה ותחושה של תחרותיות. המצפן המוסרי בקבלת החלטות. אחת הדרכים להתמודדות עם דילמות כאלו היא שימוש במצפן מוסרי. מצפן כזה עוזר להדריך אותנו בקבלת החלטות אתיות המבוססות על כבוד הדדי. כשהשתמשנו במצפן המוסרי, הצוות התחיל להבין את חשיבותה של שקיפות, תקשורת פתוחה ויכולת להקשיב לכל אחד. אז, איך פתרנו את הדילמות וניהלנו תקשורת פתוחה? על מנת לפתח שיתוף פעולה, הצעתי למנהלי הצוות לקיים פגישות שבועיות, שבהם כל אחד יכול לשתף את מה שעובר עליו, יצירת מרחב פתוח לתקשורת, עזרה לנו לשתף את הדעות והרגשות בצורה כנה, וכך הצלחנו להגיע לפתרונות משותפים. שיתוף פעולה, תקשורת פתוחה ויכולת להתמודד עם דילמות בצורה אתית הן הבסיס להצלחה בקבוצות. כשכולנו פועלים יחד ומתמודדים עם אתגרים בצורה כנה, אנחנו מגיעים לתוצאות מעולות.